מתווה מלוח ליבך הוא התורה. הוא רמש שהקושר או הכותב לא לשכוח, הוא ברמש. תכתוב על הלב כדי שלא תשכח, כלומר הדבר הפנימי ביותר באדם, האיבר המרכזי ביותר באדם. זה נמצא לך. היום אנשים כותבים על המחשב, אבל אולי זה ימחק לו. וגם קשה לו לסחוב את המחשב לכל מקום. אז המציאו הרד דיסק, נייד, חיצוני. אבל זה גדול היה, כבד. לא. אז המציאו on the key. כך תקשור לך את זה למפתח, איזה מחזיק מפתחות כזה קטן, ואתה צריך להביא את כל הידיעות שאתה צריך. כל האינפורמציה המאוד חשובה שלך. מה זה אומר? בדיוק מה שכאן. קושרים על זה באותיך, זה חשוב לך. אתה חייב ללכת עם אינפורמציה הזאת תמיד. אז מה עושים? מנסים, מייעלים, בונים, משקיעים, כדי שבן אדם יוכל להחזיק את האינפורמציה הזמינה לו. ככה גם כאן. הדברים האלה, התורה, שהיא מאוד חשובה לך, תשקיע אותה. תשקיע אותה בתוך הלב. כותבי מלוח ליבך. אם תכתוב אותה מלוח ליבך, אז תוכל לזכר בזה תמיד. זה נותן סימבול על התמידיות של הדברים. אם כן, המצוות שאינן תמיד, צריך לזכור את. צריך סימנים. יגיע הזמן שלא תשכח. על הרבה הרבה מצוות נאמר מעוות לא יוכל לתקון. אם אדם לא קרא היום קריאת שמע, עד שהגיע סוף זמן קריאת שמע, לא יכול לתקן את המצווה הזאת לנצח. אין לה תשלומין, יש מצוות שיש, אבל גם אז זה כבר תשלומין, זה לא בזמן המתאים, זה כבר לא מצווה מן המובחר. אז כמו שאדם עושה לעצמו סימנים, פלוני צריך ללכת לאיזה מחירה מיוחדת, אלמוני לאיזה עבודה, פלמוני לאיזה פגישה חשובה, הוא עושה לעצמו איזה שעון מעורר שמצלצל, איזה פתק, או מישהו אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, תזכיר לי. תזכיר לי. לכן יש הלכות שאדם שהוא רוצה לאכול לפני ערבית, צריך לשים מישהו שומר, תזכיר להתפלל ערבית אחרי זה, אולי נשכח. ככה אומרים תאכל, אחרי התפילה. אז לאכול אתה הרי תזכור, הרב יזכיר לך את זה. אז מלא תתפלל. אבל אם יש סיבה כלשהי אתה רוצה לאכול לפני זה, אולי תשכח אחרי זה ערבית. שים שומר, מישהו שיזכיר לך, קושרים על אצבעותיך. זו הלכה, הלכה בשולחן ערוך. כלומר, החשיבות שאדם מייחס לנושא, היא נמדדת לפי צורת ואיכות השמירה שהוא משקיע בדבר.